פציעה, כוויה, ניתוח, צלקת. לפעמים היא אדומה, לפעמים בולטת, אולי גם מגרדת או כואבת. קלוקוט מסייע לשפר את המראה שלה ולהאיץ את תהליך הריפוי. קלוקוט תרסיס מתאים במיוחד לצלקות גדולות, צלקות רגישות למגע, והשימוש בו פשוט. ודאו שאזור הצלקת נקי ויבש. נערו היטב את המיכל והסירו את המכסה. החזיקו את המיכל במרחק 15 עד 20 סנטימטרים מהצלקת ורססו שכבה דקה מאוד ואחידה. אם התרסיס מטפטף או נוזל, ייתכן שהשתמשתם בכמות גדולה מדי. הסירו בעדינות את העודף והמתינו עד שתהליך הייבוש יושלם. במידת הצורך אפשר למרוח על האזור חבישות לחץ וקרם הגנה. חיזרו על הפעולה פעמיים ביום, בוקר וערב, במשך כ3 חודשים. כבר לאחר חודש ניתן יהיה להבחין בשיפור בצלקת. קלוקוט, למניעה וטיפול בצלקות. לפרטים נוספים היכנסו לאתר קלוקוט.